שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשלישי למאי 2016. ירח עדיין בדגים, צמוד חירון היום על הבוקר ומשושל וסטה בצהריים. בוקר רגיש, בוקר שבו אנחנו יכולים להיות בקשר עם הכאבים הישנים שנמצאים בתוכנו. אנחנו פגיעים מאוד הבוקר, אנחנו צריכים לשים לזה לב. אבל יכול להיות גם מצב שבו אנחנו עובדים עם המקומות האלה ומגיעים לתחושה של הילינג במקומות האלה. בעצם לוקחים מקומות שכאבו לנו הרבה זמן ומנטרלים את הכאב, מרפאים אותו ועוברים הלאה. יש עניין היום עם טקסים קדושים. כל טקס שאנחנו עושים בטבע עם עצמנו לבד בבית, יש לו חשיבות יתרה היום. אחרי 12 בצהריים הירח הופך להיות שחור עד השעה 8 בערב, אז הוא נכנס לטלה והביא לנו פרץ אנרגטי חדש אל תוך אמצע השבוע. הימים עדיין ימים נעימים של שמש בשור במשולש ליופיטר. אנחנו רק צריכים לזכור שזה זמן גם חשוב מבחינת אפשרויות שמתחילות להיפתח עכשיו להתפתחות עתידית. אסור לנו לשייבת רגל על רגל ולתת להם לחלוף אותנו ביעף. אנחנו צריכות וצריכים לקחת אותן. לא לשגות באומניפוטנציה, לא לחשוב שיש לנו כוח להכל, למרכז את האנרגיות שלנו היום ולשים אותם במקומות החשובים. מרס במשולש לקרס, מרס אמנם ברטרו, הוא עושה 135 לאורנוס, זמן שאנחנו קצת קצרי סבלנות, קצת צריכים להיזהר יותר בדרכים גם כן, בכלל עם כל הרטרו לרטרו הזה. והמשולש לקרס כן אומר שאנחנו יכולים ליהנות מהשפע היום, ליהנות מטיפוח, גם לטפח אחרים וגם ליהנות מהתמיכה שלהם. יפה. עכשיו, עוד תמה אחת שרציתי לדבר עליה. יש איזשהו משהו, יש איזשהו עניין עם תקסים ועם דברים שחשובים לנו, כל מיני פעילויות שאנחנו, התחביבים שלנו, הדברים שאנחנו אוהבים לעשות. יש במקום הזה ממש סוג של ריפוי בעיסוק עכשיו. אנחנו צריכים להקדיש מהזמן שלנו למקומות האלה ולקבל הרבה יותר ממה שחשבנו. אז תודה רבה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר. כאן בועז פיילר, להתראות.